מי עצבן אותך בגן? לא כאן, אוקיי. מי עצבן אותך בגן? לא קלוסטרס. מי עצבן אותך בגן? הילה? למה? כי אני לא יודעת כי לא רציתי לשחק איתה. למה? כי אני אוהב רק את ג'יג'י. ומה עם הילה? לא. למה? כי היא מעצבנת אותי. זהבי עצבני אתה. לא את. אני? כן. אנשים לא מעצבנים אותי כל הזמן. וג'יג'י חברה שלך? רק ג'יג'י. ומה עם קייטלין? כן. ומה עם קטרינה? כן. מה עם אלכסנדר? לא. ומה עם ליאם ג'וסף? כן. לא, אני לא אוהב אותו. כי ליאם ג'וסף משחק כל הלילה עם אלכסנדר. ואת אלכסנדר אתה לא אוהב? לא. למה? כי הוא מעצבן אותו. כי הוא מעצבן אותי גם. הוא גם מעצבן אותך? ומי לא מעצבן אותך? מה את רוצה לעשות?